אקשן, שלום לכולם חבר'ה, זה מייקי, ויש לי סרטון שחיכיתי המון המון זמן לעשות לכם. קודם כל החולצה זה משהו שאני ציירתי, את האמת זה לא מקורי מקורי משלי, יש מישהו שמלמד בכל מיני ערוצים, אני קצת ככה לומדת איך לצייר. אז ככה, ואני גם עשיתי דברים משלי, אבל אני ממש אהבתי את הרעיון, גם יש מאחור הכוכב, והוספתי עוד כל מיני דברים קצת משלי, ואני רוצה להראות לכם את האיש שלי. עכשיו, אנחנו הולכים להראות אותו עכשיו שעה 5:30, שזה שעה טובה, זה לא בוקר חזק. אוקיי, חבר'ה, אנחנו הולכים להתחיל. אני הולכת להתלבש, לאווירה, ובוא נחווה את האיש שלי. הוא לא מוכן 100%. עוד יש דברים שאני צריכה להוסיף, לשפץ, אזורים שאני לא סגורה להם, אבל בגדול, אני רוצה שתראו את האווירה, אני רוצה את העניינים, את הסטייל של לארה קרופט, טום ריידר, מי שלא מכיר. סטייל אינדיאנה ג'ונס, כמו שאמרתי, לארה קרופט, סטייל של ג'ונגל. נשארתי ברעיון של אי עדיין, לא עשיתי יותר, עשיתי שבילים ודברים, אבל לא רציתי שזה יהיה יותר מדי עיר. רציתי עדיין לעשות דברים שונים, קצת מקוריים, קצת אחרת, כמו שנקרא לזה. זה בדיוק שעה טובה, שעת השקיעה, בין חושך לאור, כי בלילה אצלי זה מאוד מאוד מיוחד. אז אני הולכת להתלבש בהתאם, ויהיה הפתעות, הולכים להיות פה הפתעות בסרטון הזה. יש עוד דברים שאני אעבוד עליהם ואני אתקן אתכם בהמשך, אבל בינתיים, מעניין מה תגידו, השתדלתי להיות מקורית עד כמה שאפשר. כמו שאמרתי, חסרים לי המון אלמנטים, ויש לנו גם מסיבת יום הולדת פה שהייתה, ואני פשוט אצרף את זה כי זה כל כך חמוד. אז יאללה, בואו נתחיל. אקשן, אנחנו מתחילים. אז כמו שאתם רואים, זה השקיעה, זה בין אור לחושך, שבאמת יש אפקט נורא שונה בכלל במשחק בין הלילה ליום לשקיעה. אני חושבת שהם צבעים מאוד מאוד יפים. אז תורים, התלבשתי בהתאם. שמתי משקפיים כי אני עם הקיצה של הדבורים, אז אין לי כוח עכשיו לסדר את זה. אז יש לנו את האזור הכניסה הזה של של שדה התעופה. אנחנו נכנסים, יש לנו את האווירה של המדורה, יש לנו פה את האווירה של הלפידים, מזכיר קצת את הישרדות, ממבוליה. אוקיי, עכשיו מה שגם ניסיתי לעשות, גם שכלום לא יסתיר כמעט אחד את השני, שזה לא פשוט, וגם שיהיה לי נוח לעבור ולא להיתקע בהרבה דברים, כי האיש שלי, יש לי צפיפות, אני אוהבת שצפוף, אבל גם, למשל זה היה יותר טוב אם הוא היה קדימה, אבל עשיתי את זה ככה שיהיה לי גם נוח לעבור. אז מאיפה נתחיל? בוא נתחיל מהחוף ואזור החנויות, הטיילת. אוקיי? יש הרבה מה לראות, יש הפתעות, ויש קטע, אמרתי, יש גם יום הולדת אחת, וגם צילום לילי ממש ממש בחושך על האזור המסתורי שלי. מסתורי מפחיד, לא ברור, אני עוד הולכת לעבוד עליו, אני עוד לא סגורה. כמו שאמרתי, חסרים לי המון המון דברים שהייתי מוסיפה, פשוט אין לי עדיין, אז דברים אפילו פשוטים, למשל, כל האזור הזה אני עדיין לא יודעת מה לעשות איתו. אוקיי, יש לנו את האווירה, כמו שאמרתי, שטיח אדום, הוויקינגים כזה, כל מה שקשור לאיים, אינדיאנה ג'ונס, טבע, הרבה טבע, השתדלתי. עוד לא עשיתי הרבה מסביב, אתם רואים, כל החלק הזה ריק. אוקיי, אנחנו נגיע לשם, ובהזדמנות זו, אני רוצה גם שאתם אולי תעזרו לי עם רעיונות, אם יש לכם איזשהו רעיון או איזה משהו, אני אשמח. ודרך אגב, אני לא יודעת אם אמרתי או לא, אבל אני רוצה להגיד את זה ככה, אני אעשה סרטון במיוחד על שתי דברים. א', הייתי הרי שופטת בתחרות שהיה ללינטנדו לא מזמן, וזה הביא לי רעיון לעשות תחרות אצלי בערוץ על האי הכי יפה, או מקורי, מושקע, או מה שזה לא יהיה.
אז זה נראה לי רעיון ממש יפה. אם אתם רוצים, תעשו לייק, תרשמו לי מה דעתכם, זה רעיון מגניב. ועוד רעיון, מאוד מאוד, אני רוצה לבקר אצלכם באי, בלי כל קשר. אם יש לכם אי שבא לכם להציג, אני אצלם פה בערוץ, אני אעשה כזה סדרה של איים יפים, כל פעם אני אהיה באי אחד או שתיים, אני אערוך את זה ויעלה. אז אם יש לכם אי שאתם רוצים שאני אראה, תכתבו לי. אפשר גם למצוא אותי אם אתם בקבוצה או בפייסבוק או פה ביוטיוב, תכתבו לי ואנחנו נדסקס, אוקיי? אז יש לנו פה את אזור הטיילת, אוקיי, אזור הטיילת, ככה החנויות, שמתי פה חול, אתם רואים את הקישוטים על הרצפה, אוקיי, עכשיו אנחנו נכנסים לחוף, אני מקווה שרואים טוב ואין את הקווים המעצבנים האלה שאני מצלמת באיכות הכי שאני יכולה. אז יש לנו פה את כל הספסלים, את כל האווירה על החוף, את הגלשנים. חבר'ה, גלשנים, אם יש לכם, אני צריכה כל כך, אני רוצה לאסוף אותם. פה שמתי גם אל תחה את כל ארקייד הזה, מכונת המסטיקים. או, הנה פה אנחנו רוצים לשבת, לשתות קופל טי. Alright, it's very lovely. ופה, זה אזור שאני מאוד אוהבת, ניסיתי להיות מקורית, כי הרבה עושים את הספסלים ואת הבתי קפה. פה ניסיתי לעשות, אתם, מי שמכיר, אני גרה בראשון, ובראשון יש חופים ממש ממש מושקעים, ויש פה את המסעדות שאני, כמו למשל 4x4, שיש את הספסלים האלה, אז ניסיתי לעשות את הרעיון הזה של הספסלים, כמו בים אצלנו, אז אתם, יש פה טייפ ופיקניק וכל מיני אלמנטים שיתנו את האווירה. גם אם אין לכם בדיוק, תשימו לפעמים, צריך לדעת איך לשלב את הדברים, למרות שהם לא קשורים אחד לשני. פה יש גלגל הצלה, פה יש לי עוד DIY למקרה שאני צריכה משהו. יש לנו פה את המיטה צדף, אוי, זה הורס אותי שהוא מתגלגל. אוקיי, אז זה האזור הזה שאני מאוד מאוד אוהבת אותו. אני אוהבת את רוב האזורים. זה למשל אזור שאני לא רואה את עצמי כרגע משנה או לא סגורה עליו, אוקיי? הייתי מוסיפה דברים בתושו, מה שאמרתי, חסרים לי דברים, אז שמתי את הספסלי במבוק האלה בינתיים. פה, אני לא יודעת אם שמתי את הקטע הזה, את ההתחלה של הבית שלי. הבית שלי כרגע לא מושקע כל כך מבחוץ, בגלל שאני עובדת, אני שמה פה דברים ומארגנת, זה נוח לי כרגע שהוא פתוח. היה לי פה ממש יפה, ואתם לא יודעים כמה פעמים שיניתי פה את האזור. אבל הפכתי את זה שיהיה לי גם נוח למשחק עד שאני אחליט וסגורה, שמתי את זה בינתיים פה. פה יש לי אזור פיקניק כזה, אזור דייג. שוב, אולי ראיתם את זה אם שמתי את החלק הראשון, אני פשוט עורכת את זה בצורה מסוימת ואז אני אחליט מה אני שמה ומה לא. אז עשיתי את זה, דרך אגב, כל הרבה אלמנטים פה משיגים אם אתם משתתפים בתחרות דייג. זה היה כבר ממזמן, אבל הוא יחזור, זה הבונה הזה. עכשיו, בכוונה עברתי את האיש שלי, כמו שם, את הבית שלי לאזור הזה, כי כאן רוב אני עושה את רוב הדייק שלי והרציף, יש פה את הדגים המיוחדים, אז זה האזור הזה. עכשיו, אם אנחנו הולכים מכאן, גם את כל האזור הזה בניתי, אני נורא אהבת את החלק הזה. ואז אנחנו נכנסים לאזור האחורי של הבית, שהוא כזה פיסטיקיידד, כזה אלגנטי, בעצם מין אזור שקיעה, לשבת, לנגן על הפסנתר ככה בלילה, כיף להביא אורחים ככה עם האח, אם יש מזג האוויר, שימו לב לכל האלמנטים הקטנים. תראו, הספסלים האלה, חבר הביא לי את זה, הוא קנה את זה בשבילי, הוא כאילו עשה אצלו, אבל אני חייבת שיהיה לי את ה-DIY, אני משתגעת שאין לי, אפילו את הספסלי עץ אין לי. אז יש פה הרבה דברים שאין לי, אבל הוא פשוט השיג לי אותם. אז זה עשיתי, שיניתי פה, זה היה פה משהו אחר לגמרי, שיניתי עד אתמול, זה היה פה משהו אחר. וכאן זה כזה פתוח על החוף, כיפי, אוי, זה דג גדול. אני מחכה כבר באמת הגדול, או שזה הטעיה. ופה גם, זה אזור שאני לא סגורה עליו, אני בדיוק התחלתי לבנות אותו בבוקר, אבל בינתיים עוד אין פה הרבה דברים. זה צריך לגדול, גם זה קשור כאילו אזור כזה טבעי, במבוק, מיטה ככה, בא לנו ככה להירגע, מזכיר לי כל מיני מקומות בחול שהייתי, אווירה כזאת פסטורלית כזה, אני צריכה עוד לעשות עוד את הנגמר לי הגדר,
אני צריכה לבנות פה את הגדר. זה עוד לא סגור, כל האזור הזה אני עוד לא סגורה, אני עוד חושבת. וזה עשיתי פה, עכשיו שוב, עד אתמול כל האזור הזה היה ריק. ואני די צילמתי לכם והחלטתי לחכות ולעשות את זה שוב, כי זה היה ריק לי מדי. ופה עשיתי אזור כזה, גם כזה פסטורלי עם אבנים, ככה טבעי. שוב, כל האזורים פה זה לא 100%, זה נכון לעכשיו, אוקיי? ופה עשיתי כזה, אני רואה את זה. עכשיו, פה למעלה קורים דברים, אני נותנת לכם הצצה, אבל אנחנו עוד לא נלך לשם, כי זה האזור המפחיד יותר. ופה אנחנו נלך רגע, פה אתם רואים, עשיתי את כל הצד הזה עם מפלים, פה יש לי את זה, הזמנתי עוד דברים, יגיעו מחר. עשיתי כאן קמפינג כזה של זולה, של חבר'ה שככה יצאו לקמפינג, יצאו למסע ארוך ובא להם להיזרק ככה, וזה מזכיר לי את עצמי באפריקה ובתאילנד ובכל מיני מקומות שהייתי אחרי צבא, טסתי המון המון המון. אני ממליצה לכם בחום, אחרי צבא לא ישר להיכנס ללימודים, זה מאוד חשוב לימודים, תיסעו, תבלו, תחוו את החיים. אתם לא מבינים איך קשה אחר כך לטוס. הנה, אני לא טסתי 10 שנים אחרי שטסתי איזה 15 שנה ללא הפסקה, 10 שנים לא טסתי, והשנה הייתי צריכה לטוס לדודים שלי והתחילה הקורונה, כאילו, והכל ארגנתי, כי אתם יודעים, אני סיפרתי לכם את זה בסרטונים אחרים, זה ממש ממש היה לי קשה. אז תטוסו, תטוסו לפני הלימודים, לפני שתתחילו את החיים הרציניים, תבלו, תחוו את העולם, וואו, העולם כל כך יפה. אנחנו מקווים שיעבור תקופת הקורונה ונוכל לטוס ולבלות בעולם. Anyway, אז זה אזור כזה חמוד, פיקניק כזה סודי. טוב, אנחנו נחזור לאזור הזה אחר כך. אני משתדלת שממש כל אזור יהיה מושקע עד כמה שאפשר. רגע, לאט לאט, אני אעשה את זה מסודר, כי האיש שלי קצת כזה, ניסיתי ללכת על כיוון סימטריה, אבל בסוף, אוקיי, ועכשיו אנחנו עוברים, ופה בקניונים, אתם שמתי גם כל מיני דברים, דרך אגב, המזוודה הזאת, היא ממש חמודה, זה מי שעושה את המבוך, מקבל את המזוודה, ואנחנו נכנסים לקניון השכונתי, קניון בחוץ, בחול יש הרבה דברים כאלה, קניונים בחוץ, אז מין אזור כזה קטן, גם לא גמור ב-100%, חסרים לי עוד כמה דברים. הנה היא יושבת, קוראת, יושבים פה, אפשר פה ככה, יש פה את המנורה הזאת, עשיתי כזה עיצוב על הרצפה, בוא נראה את זה ככה. ושימו לב ששמתי כאן, אם אתם שואלים איך שמים את התקלים האלה באזור שהוא לא על החוף, כי אפשר רק בחוף, זה שיש לכם את ה... שתקבלו את זה, יש פה אופציה לשים חול, ואז אתם יכולים לשים את התקלים, זה אחרי קיי-קיי שמגיע. אוקיי, אז יש לנו את האזור המגניבי הזה, שהוא חמוד חמוד. עכשיו, אזור הפרחים, אני לא אשקע להראות לכם יותר מדי, שימו לב ששמתי פה דחליל ומריצה, ומכונת דשא. אני כרגע לא יוצרת פרחים חדשים, אין לי כוח להתעסק עם זה, זה עשה לי הרבה בלגן. אני שיניתי את האזור הזה 4-5 פעמים וזה היה כאב ראש נוראי. שימו לב, פה אני עוד מנסה קצת, אולי יצא לי עוד שחורים אני רוצה, חסרים לי. לא יותר מדי, שמתי את זה פה. כל האזור הזה, אין לי מושג עוד מה לעשות, כל האזור הזה, עכשיו שמתי את האגמים האלה, אני לא סגורה עליהם. אוקיי, אזורים ריקים, פה לא מתוכנן, שכחתי את זה, לא מתוכנן, יש לי פה מלא עצי כסף, אוקיי, רק שנייה, עכשיו, לפני שאנחנו עולים למעלה, שיש שם הרבה הפתעות, בוא נלך לצד השני, ואזור הדיירים, ואת הבית, אז יש לנו עוד מה להראות, ועוד, זה רק, עוד לא סיימתי אפילו את האי, אוקיי, פה, יש הרבה בלגן, זה מתנות שאני מביאה לדיירים, מאוד חשוב המתנות האלה שיהיו עטופות, הבנתי שזה מקנה נקודות והם מביאים לכם דברים בתמורה וזה דבר טוב, אז אם אתם מביאים מתנות, אני משתדלת כל יום ללכת לכל דייר, לראות אותו, להביא לו מתנה, לדסקס איתו, שיהיה כזה איזה אינטראקציה עם הדיירים, זה חשוב לי, זה, ופה זה פרי, אתם רואים, שמתי פה שלט, אני אסדר את זה, זה מזעזע, אני אעשה פה יפה, אבל זה אזור המזעזע. אוקיי, עכשיו אנחנו נכנסים למשהו ש...
למרות שהרבה עשו את זה. הלכתי לכיוון קזינו, בית קפה, אני גם עבדתי בווגאס הרבה זמן, והייתי בהוואי הרבה זמן. אמרתי לכם, היה שנים שטיילתי, וכל טיול היה ארוך, ואפריקה, ולתקופות של חודשים. אז עשיתי סטייל קזינו, הרבה עשו את זה, אבל כל אחד עשה את זה בסגנון שלו, אוקיי? ניסיתי להיות מקורית עד כמה שאפשר, או מישהו רוצה לבוא, שלום, להתראות, אוקיי? ואנחנו נכנסים לשטיח האדום, עולים על הגשר שלא מזמן בניתי, ואנחנו נכנסים לבית קפה קזינו, דיינר כזה, לא יודעת, יש פה את כל האלמנטים המתוקים האלה. אוי, מישהו פה פקס, אני שולחת פקס, רוצים טוסט, מי רוצה שייק שייק, שייק שייק, אוו יא. אפשר לשבת על הכל, עשיתי שאני אוכל לשבת, נכון? אוו, שלום, שלום. אפשר לקרוא פה עיתון, אתם רואים, יש פה מתנות מדי פעם. ויש פה הפרדה לאזור של הקזינו, ארקייד כזה, משחקים, ביליארד, אני מאוד אוהבת לשחק דרך אגב, סנוקר, ביליארד, איך שתקראו לזה. שמתי פה את הכפפות האלה, כיסאות כפפות בייסבול, חשבתי שזה מאוד חמוד. לקח לי המון המון זמן לחשוב מה לבנות פה. שוב, כל דבר שאני בונה, אני יכולה להשתגע ועוד שבוע, שבועיים לשנות, או עוד יומיים לשנות, אבל כרגע אני מרוצה. פה אני לא השקעתי, סתם שמתי את זה, אני לא הולכת לעשות איזה מכון כושר מטורף, כי הרבה עושים את זה וזה קצת כבר מאוס, אבל זה חמוד. אוקיי, פה יש עוד חלקים ריקים, אתם רואים, לא סגורה בכלל. אוי, שלום, יופי, אתה קורא, זה טוב מאוד. טוב, למרות שלא רציתי שנראה את האזור הזה עדיין, אבל אנחנו כן נעשה הצצה, אחר כך נראה את האזור. אתם יודעים מה, אנחנו כבר פה. אז בואו נראה את אזור הדיירים, בסדר, אנחנו כבר פה, ואז נעלה למעלה לאזורים המיוחדים, שאני גאה בהם מאוד מאוד. כאן גם ריק, אני אעשה עוד משהו. פה אתם רואים, עשיתי שיהיה גיון גם. אנחנו הולכים לפה, אוי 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 אוי, הצצתם, אני ראיתי שהצצתם. אז זה אזור הדיירים, עשיתי לאזור פה, אתם אופניים, ברזייה, חשבתי על המון המון אלמנטים, אוי, זה התגנב. אוי אוי, אין מקום, הבנתי אותך. בסדר, never mind. מה נזרוק עכשיו? בסדר, בוא נזרוק את זה רגע. טוב, בטעות. אוקיי, אזור הדיירים. אתם מתחיל כבר להיות... אוי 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 אוי. אני תמיד הורס את הצמחים שלי. שוב, הרבה דברים, אתם רואים, חסרים לי דברים שאני רוצה לשים דיירים, או הוצאתי ולקחתי. אני צריכה עוד לשפץ. אבל בעצם כל אחד קיבל חלקה, חוץ מאיזה כמה, חלקה משלו, ממש עשיתי לו גינה, פרדס, מזכיר קצת את הוואי, את הבתים באזורים מסוימים, ליד החופים, הייתי במאווי ובאונולולו, אוקיי? גם פה לכולם יש פחות או יותר עשיתי כאלה אזורים, וכל אחד יש לו גם אגמי מול הבית, מאוד מאוד השקעתי באזור הזה, ופה עשיתי, אני מאוד גאה בזה, את האמת זה נתן לי את הרעיון באחד האיים שטיילנו בתחרות, היה בריכה הרבה יותר גדולה, אבל זה נתן לי את הרעיון, היה פה קזינו קטן, בית קפה והזזתי, השארתי את הבריכה הזאת, זה היה בבית שלי הכל, אז החלטתי לעשות כאן אזור בריכה שכונתית, אני חושבת שזה חמוד בטירוף, פה אזור זולה כזה, עושים על האש, מדברים החבר'ה, יא, בא לי לטוס פתאום ולהיות עוד פעם בת 18. אוי, תהנו שאתם צעירים. anyway, פה עשיתי, אתם רואים, כזה שכונה כזאת מחוברת, כי לא היה לי כוח כבר להזיז את כל הבתים, וזה הסתדר לי פה איכשהו. אז עשיתי מרוס פלייס, ועשיתי להם אגם גדול. אז זה פחות, שוב, עוד אני צריכה להשקיע פה. עוד קצת להשקיע. ראינו את הכל? כן, ראינו. אז אחר כך נתעסק עם זה. אוקיי, עכשיו אנחנו נכנסים לאזורים מלמעלה. אני רק רוצה, בוא נתחיל מפה. אנחנו נכנסים לאזור של אינדיאנה ג'ונס, אווירה, פסלים, שבילים, המון השקעה גם לכיוון המוזיאון. אוקיי? ולעוד כמה דברים. תראו איזה יופי. איזה יופי. אני אוהבת את זה. בשעה הזאת, ביום לא רואים את כל המדורה ואת כל הזה. זה שעה יפה. זה שעה יפה שרואים כבר קצת את האורות.
אני אוהבת את התקלים. עשיתי עם רווחים שירו, הפנסים עוד לא דולקים, אבל הם ידלקו. שימו לב לאזור הזה. מתחיל אז, אזור של המוזיאון. עכשיו, לא תכננתי יותר מדי. פשוט לקחתי, הלכתי מאחורה, ובניתי לאט לאט קדימה. אמרתי, אוקיי, נתחיל במוזיאון, כי זה אזור גדול. אחרי המוזיאון אמרתי, מה מתחבר לי לפה? לאט לאט יצרתי את זה בשבועות האלה. עכשיו פה, לפני שאנחנו עוד עולים למעלה, יש פה איזה רחבה שאני רוצה לעשות כאילו מין בית קפה מוזיאוני כזה, שכרגע אין לי עוד כאן כלום, ריק. ופה זה גם שבילים כאלה, אופס, לא התכוונתי לקפוץ. פה יהיה גם הציצים, רציתי לשים פה תקלים, אבל זה לא נכנס. את זה לא הראיתי לכם. ופה גם יש את האזור המאמם הזה, שזה אזור תמונה. אפשר לקחת פה, להרים למעלה. ויש את המדורה, וגם הקדים והפסלים. הקדים זה אותו קד, פשוט צובעים את זה. כן. אז יש פה את האזור הזה, אני מאוד מאוד אוהבת אותו. מאוד מאוד אוהבת. וגם פה, מין שביל שככה, מין צורה כזאת. אז עכשיו אנחנו נעלה למעלה. אוקיי. כאן. עכשיו תראו איזה יופי. הדינוזאור, טירקס. פה עשיתי, זה נורא נורא צפוף, אבל אני אוהבת את הצפיפות הזאת, שבכל מקום ניצלתי איזשהו אזור. עכשיו פה המוזיאון, נתתי לו אזור ענק, ענק, ענק. שם יש הפתעה, אז עוד מעט. עשיתי לכאן, אתם רואים את המזרקה הזאת. שוב, אני יכולה לשים גדרות ועוד קצת לקשט ועוד אלמנטים, כרגע לא התעסקתי עם זה. לקח לי המון זמן, יש לי מלא מאובנים שעוד לא הבאתי, איזה 30 מאובנים שעוד לא הבאתי לה, ועוד פה זרקתי כמה. אתם יש פה פח וברזייה, אוי, נסגור את המים, חבל לבזבז. מאובנים, עצים, סטקסטורה, כן, אמרתי סטקסטורה, אוקיי, נהיה במים. פה היה איזה משהו, נכון, ואוי, שכחתי, אני מקום. לא. היה כאן את השור, אבל הזזתי אותו, אני רוצה לעשות איתו אולי משהו. זהו, פה לא יודעים את הגדרות. כל האווירה פה, אורות כך, זה יפה הכניסה, וגם מאחורה עשיתי עץ גדר, ופה אנחנו נראה את זה עוד מעט, אבל ככה עוד לא השקעתי פה יותר מדי, זה אזור הקמפינג למעלה באר. אוי, חיביתי בטעות את המדורה, אופה, אוקיי? אז יש פה כזה ג'קוזי, שוב היה פה עוד מלא דברים והוצאתי אותם, עשיתי איזה שינוי, אנחנו לא ניכנס לאזור הזה, זה הפתעה לבסוף. אז זה האזור הזה, יופי. ועכשיו חברים, אנחנו הולכים לאזור שמאוד מאוד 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 השקעתי, שברתי את הראש. הוא לא גדול, אבל הוא כל כך היה מסובך לבנות אותו, כי הכל נורא נורא קטן. ושוב, הוא עדיין, יש דברים שאני רוצה להוסיף לו, אבל בינתיים אני מרוצה. בוא נגיד שזה סטייל שוק הפשפשים של ישראל, יפו, סטייל אינדיאנה ג'ונס. אוקיי? אז אנחנו נכנסים לשוק. הרבה עשו, ראיתי ביפן עשו הרבה סטייל של חנויות וכזה מרכז, אבל לא עיר. אני לא רציתי לעשות עיר, רציתי שזה יהיה עדיין אווירה טבע, ג'ונגל, איזה משהו בדרום אמריקה כזה, זה כזה שוק פשפשים. שימו לב, יש פה רעיתים יחסית יקרים, פנסים, רעיתים עתיקים, אם אתם רואים כאן את הטלפון, פה זה פשוט דחפתי את כל העצים, את כל הפירות, אז זה לא כזה קריטי לי עכשיו. הרבה עבודה. וכאן קפה וכל מיני אלמנטים, פטיפון, צעצועים, אופניים, ארקייד. עכשיו פה למעלה היו לי גם דברים, אבל הוצאתי כי הייתי צריכה, אני צריכה להחזיר לשם, זה פשוט קצת מבאס אותי, או שאני רוצה לשים שם משהו למעלה, אני עוד לא סגורה. פחים, אתם רואים, כל מיני עניינים. פה זה עוד לא בנוי בכלל, זה לא עשיתי פה עוד כלום, זה איפה שרד מגיע. אני רוצה לעשות פה אווירה כזה של נמל, אבל עוד אין לי עוד, בסוף אני אתעסק עם זה, כרגע פחות קריטי לי. אוקיי? אני נורא אהבת את זה, מצאתי את האבנים האלה, זה פשוט משגע. ופה עשינו רחבה, כל זה היה עם, הורדתי את זה, ואז הייתי צריכה לשנות. ופה יש רחבה כזאת מגניבה, יש פה גם מנורה עתיקה, דברים כזה, הכל של עתיק. ופה עשיתי,
אזור מיסטי כזה, קורה בקלפים. אתם רוצים שאני אקרא לכם בקלפים? אני מתה על האזור הזה. זה דווקא שעה טובה, זה לא חשוך מדי אבל לא אור מדי. אני נורא נורא אוהב את האזור הזה, גם יש פה את זה רגע. היי, אתם כזה ככה, אזור מיסטי, אני משוגעת על האזור הזה. מאוד מאוד אוהבת אותו. ויש פה עוד דברים לעשות ברחבה, אבל נראה לי שזה נחמד ככה שקצת יש שטח. אני עוד לא סגורה מה עוד לעשות כאן, אבל כרגע זה סבבה לי. אני מאוד אוהב את האזור הזה, מאוד, הוא כזה סודי כזה. אוקיי, אז זהו, אני מאוד מאוד סקרנית לדעת מה אתם תגידו. אני אשמח לתגובות, רעיונות, מה דעתכם על האיש לי? הוא יפה, רעיון טוב, מקורי, מה הייתם מוסיפים לו? מה הייתם מוסיפים לו? עכשיו אני בדילמה, או להראות לכם את האזור המפחיד עכשיו, או להראות לכם את זה, קודם כל שאני אחליף בגדים, אני רוצה להחליף בגדים, ואז אנחנו נלך לאזור המפחיד שהוא עוד ב... שעוד, יש עוד מלא. אוקיי, אנחנו הולכים להחליף בגדים. רגע, יש את היום הולדת. טוב, אולי אני אראה לכם את הקטע של היום הולדת בסוף. Let's change. אנחנו נחליף בגדים לאווירה שלנו. Oh yeah, baby. אתם רואים, אני סתומת עין. לא נורא, אבל... רגע. טוק, איפה זה? אפשר גם ככה. איפה זה? אוי, עכשיו זה יצא לי. נו, רגע, נעשה את זה ככה. איפה החליפה שלי? למה אני לא מוצאת אותה? הנה. זה מכנסיים. יס. לא, כובע יש, משקפיים, את זה אנחנו רוצים. למרות שאני סתומת עין וזה מעצבן אותי. נעליים, את התיק, לא הורדתי את התיק, לא נורא. אז חבר'ה, אנחנו הולכים. משהו שכחתי? אני מקווה שלא שכחתי כלום. אתם מוכנים? אני נו, איזה כיף זה, אם זה היה במציאות. מה, לשבת פה, לצפות על הים עם האח, וואו, קסום, פשוט אזור קסום. Yeah, I like it a lot. אוקיי, אנחנו נבוא לכאן. אני עוד לא יודע שנה את זה, אבל יא, יש פה, כמו שאתם רואים, יש לי קצת זהב. אני רוצה עוד שחורים, עוד שושנים שחורות. ואנחנו עולים למעלה. What's going on, my friend? הגעתם לאזור הדמדומים. זה יכול להיות אזור רפאים, אזור של מסתורי, מיסטיקה, או אפילו לחפש איזה אוצר בכללה הגדולה של האי. חס וחלילה, אין לנו כללה. לא, תפו. או בית קברות לחיות, מישהו ראה את הסרט? הראשון הרבה יותר טוב, השני מעל הפנים. אז אנחנו פה באזור המהמם הזה, שאנחנו נלך פה לאט לאט. Oh my god, מי השאיר פה את הגרזן? Oh no, רגע. אנחנו מפחדים מאוד, מאוד מפחדים. Oh my god. אנחנו נלך לאט. מה זה כל הדברים האלה? מי השאיר פה את הכל? Oh no! הדחליל הגיע לפה? זה אנאבל! Oh my god, מי השאיר פה את כל הבובות האלה? מה הולך פה? מה קורה פה בלילה? חסר לי קבר. אני חייבת קבר, אני צריכה DIY של קבר. בלילה זה עוד יותר יפה, שזה חשוך כל האורות. אתם לאט לאט אני מלא את זה בעוד דברים, ויכול להיות ששוב אני אשנה את זה. זה כאילו מישהו מתנדנד, אם זה היה מתנדנד זה היה מגניב, כאילו מי מתנדנד פה? Oh my god. אתם רואים? ואז אנחנו מגיעים לקמפינג בעצם. עכשיו פה בהתחלה היה לי את כל השושנים.
אז הפכתי את זה לכזה, את הקדמי דם וכל זה אני עשיתי. עכשיו, עוד דבר, הפסלים שרד מוכר לכם, אני עכשיו התחלתי דווקא לקנות, לא דווקא את ה... רציתי, לא דווקא את הטובים, אני רציתי לקנות את הפסלים, אפילו המזויפים, בשביל שלשים פה, כי יש פסלים ודברים שהם כאילו בלילה, הם כאילו, הם, איך אני אקרא לזה? נו, הם כאילו, יש ביניהם ספירט, הם כאילו עם רוח בפסלים. הם עושים, גילו את זה לא מזמן, שהפסלים החיקויים ותמונות, הם זזות העיניים, נפתחות העיניים בלילה, קוראים כל מיני דברים מפחידים פה. אז זהו חבר'ה, זה הסיבוב. כמו שאמרתי, אם יש לכם איש, אתם רוצים שאני אבקר ואצלם, או אבקר, אז חשוב לי לצלם. תחרות, תגידו לי מה אתם חושבים, אם כדאי לעשות תחרות, אני אשמח לתגובות שלכם. זהו, אני עוד בטח אשנה פה עוד 1,000 פעמים, אבל אני מתחילה לקבל כיוון, לקבל כיוון. תאמת שביום שאני אגמור לבנות, זה יהיה די מבאס, כי אני נהנית מהמחשבה והבנייה. אבל כן, הנה, גם היום, אתמול היה לי אחרת, והייתי פתוחה שאני לא אשנה, והנה היום כבר שיניתי והזזתי. אני צריכה לדוג דגים שחסרים לי. אם אתם רוצים עוד משהו קטן, רגע, אם כבר... אני שוכחת להראות לכם את הקטע של היום הולדת, שזה כל כך חמוד, אני כן רוצה, מישהי שחגיגה אתמול, אני רוצה להראות לכם משהו. היה מישהו שהזמין אותנו אליו לאי, שהוא נמצא באיזה חודש, שיש לו קרישים, אומייגאד, ואז קרס, ואז הגעתי שוב, והתחננתי להגיע שוב, חסרים לי המון דגים דרך אגב. זה במקרה תפסתי את זה, זה היה באיזה מקריות לגמרי. שוב, צילמתי המון, אבל חסרים לי המון המון דגים, אני לא יודעת מה, אם אני אציג אותם. רגע. אז חבר'ה, אני רוצה להראות לכם, אני גם עשיתי סרטון על זה ולא העליתי, אני צילמתי המון ולא הספקתי להעלות את כל הסרטונים שצילמתי, אבל איזה יופי. שימו לב מה יש לי פה. לוויתן קריש, וואו, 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 וואו. אני חושבת שאני, ראיתי המון חיות, אני חושבת שלוויתן קריש זה החיה היחידה, לא היחידה, אבל שלא ראיתי במציאות. ראיתי קרישים, צללתי עם קרישים, מי שזוכר שמתי תמונות. איזה יפה, אני יכולה להסתכל על זה שעות, איזה גורג'ס, איזה יפה, איזה רוגע. טוב, אני רק רוצה, זה צילמתי אתמול אמנם, אבל רק להראות לכם את הקטע הזה ככה באווירה של החושך, זה ממש ממש מגניב. האזור הזה אני לא סגורה עליו 100%, חסרים לי מלא אלמנטים, אבל אני כן הולכת להשאיר אותו ל... חגים, להלווין, אולי יבוא עוד דברים, אם אני אעשה קברים, פטריות האלה שיש, אז אני רוצה לעשות מזה אזור קסום, מוזר, ביזרי, לא קשור לכלום, אבל כן שיהיה איזה קונספט של שונה. אז כן, אני רוצה להראות לכם את זה בלילה. ועכשיו בואו נעבור לקטע קצר של היום הולדת שהיה אתמול, חמוד חמוד חמוד. שימו לב, אם יש לדיירים שלכם יום הולדת, תביאו מתנה עטופה. תעשו שמח, זה מאוד כיפי. אז עוד קטע קטן, אם הגעתם עד הלום, אני יודעת שזה סרטון ארוך מהתכנון, אבל אני אוהבת את הסרטונים הארוכים, אני רואה את זה אצל אחרים ככה בכיף של Animal Crossing. זהו, אז אנחנו מתלבשים חגיגי ליום הולדת, אנחנו נלך קטע קצר וזהו. אז כמו שאמרתי, תעדכנו אותי, תכתבו לי, תעשו לייק, תשתפו מה מומי, כל הדברים שדיברנו עליהם, לבוא לאיש לכם, תחרות, ואם אתם אוהבים את הסרטונים האלה, ומה אתם חושבים על האיש שלי, אני אשמח לתגובות ורעיונות. זהו. אז על רקע התמונות האלה אני אגיד לכם ביי ביי, מקווה שנהנתם. או, וואו, הסתבכתי, היא לא ראתה בכלל, לא נורא, וואו. Happy
happy birthday to you. אין לה כלום בבית. איזה חמוד זה, אני משוגעת. אוי, איזה חמוד בטירוף.